בני סכנין שהפסידה ביום שישי לנצרת עילית בליגה קיבלה הזדמנות מהירה לתגובה הולמת שאירחה אותה שוב אחר הצהריים, הפעם בגביע הטוטו. מחזיקת גביע המדינה שהייתה זקוקה לניצחון כדי להבטיח באופן כמעט סופי את עלייתה לרבע הגמר, עלתה באדום, בהרכב חזק, נצרת עילית שכבר לא תעלה נתנה צ'אנס למחליפים. סכנין הייתה טובה יותר, אבל חסרה רגל מסיימת, כמו במקרה הזה. לחמנית ג' לרבח, איך עושים את זה נכון? סכנין המשיכה להיות דומיננטית ולסכן את השער. השיא הגיע לקראת סיום המחצית, הגבהה של רבח. רודריגז מחטיא ממצב מאוד מאוד נוח. 10 דקות בתוך המחצית השנייה, לחמן הכניס את אלן מסודי, שבנגיעה השנייה שלו בכדור, כבש. מסודי מחליף דאבל פאס עם הרכש דיוק, הוא מבקיע שער יפה. בדקה 73 דיוק עם הכדור החופשי, רבח הוכיח שבכל זאת הוא למד משהו מלחמן ודחק את הכדור פנימה. 2-0 לסכנין. שימו לב, בישול שני לניגרי במשחקו הראשון בקבוצה, סכנין קרובה מאוד לרבע גמר גביע הטוטו. אודי דיוק, משחק ראשון, 2 בישולים, תפוקה לא רעה. כן, אודי הוא שחקן סך הכל די מוכר באירופה, בטח בניגריה, שם הוא נחשב לאחד מעושי המשחק המובילים. למעשה אני חושב שסכנין זקוקה לו בעיקר בשביל אולי יותר בלנס, יותר איזון בקבוצה. כי בסך הכל רוב הזרים שמשחקים אצלנו כשחקני שדה, גם אולומייד, גם רודריגז, גם מסודי וגם מצ'י, הם שחקנים טובים מאוד, אבל לאודי יש איזשהו ערך מוסף של מנהיגות והרבה ניסיון.